למה מסר כפול זאת ההתנהגות המסוכנת ביותר, ומה אפשר לעשות? אז קודם כל, מסר כפול זה אומר, הוא כותב לך, הוא בקשר איתך, אבל הוא קובע איתך. תראה, על החודש וחצי לא נפגשתם, את גר ברחוב, אותו גר בראשון, איכשהו לא יצא, אבל הוא בקשר איתך. אז זה קודם כל מעורר לך את הגז לייטינג. את יכולה לספר לעצמך, הוא מאוד רוצה. הרי נשים, שהוא עושה לה לייק לסטורי, אומרת לי, אבל למה הוא עושה לי לייק לסטורי? כנראה רוצה אותי. אז היא נאחזת בכזה פעור. אז אם הוא נותן לה חומרים לגז לייטינג עצמי, אז מאוד קל להגיד, הוא בעצם רוצה אותי, יש לו בעיות, קשה לו. לא מצליח להשיג פגישה. הוא גר ברחוב, אתה בראשון, הוא לא מצליח להשיג פגישה. אז זה מאוד מאוד קשה להתמודד עם זה, כי יש לך מלא, דרך מלאה, לתת לעצמך תירוצים, לתרץ בשבילו, ולהישאר שם. עכשיו, נשאלת השאלה, אז למה אני נמצאת במערכת יחסים מסוג כזה? למה נתקעת שם? אז דבר ראשון, זה כנראה אני רגילה מהבית. כשהייתי ילדה, קיבלתי מסרים כפולים מההורים. דרך אגב, גם אני קיבלתי מסרים כפולים מאמא שלי. איזה ילד מהמם אתה, אבל למה אתה לא כמו קובי? אז איך יכול להיות? אז מסרים כפולים בילדות. אני רגילה, זה נראה לי כמו אהבה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני לא יודעת לשמור על הלבד שלי, על החיים שלי. אני נאבדת בתוך זוגיות. פה יש מרחק. הוא משמר את המרחק. אז בעצם באופן לא מודע, יש משהו נוח לי בדבר הזה. אני לא נאבדת לגמרי, כי מה לעשות? ודבר שלישי, אני לא אוהבת את החיים שלי ואת הלבד שלי, אז אני מעדיפה קשר שלא באמת קורה, מאשר פירורים, מאשר לצאת ללבד, כי הלבד, כי אני לא באמת המסיבה. מה שצריך לעשות, דבר ראשון, ריאליטי צ'ק. אולי, לא נפגשנו חודש וחצי. לא מתאים. לא. מתאים. צריך להעיף. לא יכול להיות. לא להכיל את עצמנו את הלוקשים האלה. דבר שני, צריך להבין, מה כל כך מפחיד אותי ממשהו שבאמת קורה? למה אני נתקעת פה? יש לי פחדים. בוא תקחי את הקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות, ותבדקי מה הפחדים, החסמים הפנימיים שלך. כמו שאמרנו, אני לא אוהבת את הלבד שלי, אני לא המסיבה, אני לא יודעת לשים גבולות בתוך קשר, ולכן אני בוחרת משהו שחצי קורה, קדימה ואחורה, קר וחם. תבדקי מה החסמים, נעבוד על החסמים בקורס שלי, ואז תתחיל לבחור גברים שלא משדרים לך קר וחם ומסרים כפולים. כי אכן, אני רוצה להגיד שוב, לפני שאני אגיד לך שוב, קחי את הלינק ואת הקורס שלי, זה באמת קשה. מסר כפול זה כל כך מתעתע, כל כך קשה, וליבי ליבי איתך, זה לא קל מישהו שנותן לך מסרים כפולים. קל לך מאוד לרמות את עצמך, מאוד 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 קשה. אני מבין אותך. יש פה לינק לקורס שלי, אם את בטיק טוק או באינסטגרם, כנסי לפרופיל שלי ותרכשי את הקורס.